אני כבר הרבה שנים מתעניין בחיפוש יצירתי. התהליך הזה שמישהו כמו פיקאסו או איינשטיין פתאום מגלה משהו שאף אחד לא גילה לפני זה. או אולי טיפה יותר מעניין לכל הסטארטאפיסטים שמקשיבים לנו. איך סטיב ג'ובס בא עם הרעיון הזה, שבמקום או למכור אלבום שלם באינטרנט ב-2003, או להוריד מוזיקה בחינם, אפשר למכור שיר אחד ב-99 סנט. עכשיו, כחוקר שבא ממדעים קוגנטיביים, אם היינו באמת רוצים לחקור תהליכים כמו איינשטיין או סטיב ג'ובס, mm, קשה. אבל אני מאמין שהדבר הזה הוא לא קורה רק שם אצל הגדולים. כל אחד מאיתנו יש לו רגע של גילוי. ילד קטן לומד לספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ובאיזה שלב הוא מגלה פתאום שהוא יכול לעשות 5, 6, 7. כל אחד מאיתנו עובר את הרגעים האלה של גילוי, של חיפוש. ואני רוצה לשאול אתכם על השנה האחרונה, כמה אתם מרגישים יצירתיים? תקופת הקורונה, חלקנו פורחים, מגלים עסקים חדשים, דברים חדשים, חלקנו מקובעים לגמרי. אבל הייתי רוצה להציע שכל אחד מכם, יש לו פוטנציאל ליצור, לגלות דברים חדשים. למה? כי הייתם ילדים, אני יודע בוודאות, וכנראה היה לכם איזה רגע בחיים שהייתם בחוויה כזאת של פלואו, ובחלומות שלכם דברים מתחברים. אז אפשר להזיז את השאלה, לא איך גורמים לכם להיות יצירתיים, אלא מה חוסם אתכם. אני רוצה להציע כמה דברים שגילינו בשנים האחרונות במעבדה שלי, בשילוב של שני עולמות. מצד אחד, עולם מדעי שבא מפיזיקה, מדעי התנהגות, ניסויים פשוטים, מודלים, מודלים מתמטיים, ומצד שני עולם אחר, עולם האלתור. אני הרבה שנים עוסק באלתור שבו אנשים יוצרים ביחד, וגילינו כמה דברים בשילוב הזה של שני העולמות. למשל, הכנסנו אנשים למעבדה וביקשנו מהם לזוז ביחד, וראינו איך הם מאלתרים תנועה משותפת. הבאנו אנשים לשחק משחקי מחשב שהם מגלים איזשהו עולם של צורות, ופתאום הם עוברים לעולם אחר. ובעולמות השונים האלה אנחנו מגלים דינמיקה משותפת, תהליכים משותפים, שהאמת גילו אותם כבר לפנינו, אבל אנחנו אולי הראשונים שהראינו אותם במעבדה, במשחקים כל כך פשוטים. אנשים או זוגות או ארגונים נכנסים לאיזה תהליך של חיפוש ומחפשים איזשהו אה, סט של פתרונות חדשים, ופתאום יש רגע כזה של קפיצה יצירתית, איזה רגע של גילוי, ואז הם נכנסים לשלב של מיצוי, הם נשארים זמן מסוים באותו סט של פתרונות, אם זה משחק לצורות שהזכרתי, מחפשים מה לעשות, פתאום מגלים שאפשר לעשות מטוסים, מטוס אחד, מטוס שני, מטוס שלישי. והרגע המעניין הזה הוא הרגע של המעבר בין שלב החיפוש לשלב המיצוי. הרגע הזה שקראו לו ה-creative leap, או הקפיצה היצירתית. אנחנו לא הראשונים שחקרנו אותו, גילינו אולי כמה דברים מעניינים, אבל יש משהו שהתפתח במעבדה בשנים האחרונות. אנחנו מתעסקים לא רק בשאלה איך אנשים נכנסים לשלב של מיצוי, אלא שאלה אולי חדשה יותר. מתי אנשים... עוזבים עולם של פתרונות קיימים ויוצאים לדרך חדשה. בעולם המאוד קטן שלנו גילינו את עולם המטוסים, שאמרתי מטוס אחד ועוד מטוס ועוד מטוס, דרך אגב המשחק אם הוא מעניין אתכם מופיע פה למטה בלינק, משחק המחשב שהזכרתי, ובאיזשהו שלב הנבדקים שלנו במעבדה מחליטים להפסיק לשמור מטוסים משום מה ולהמשיך לחפש. ויש שונות גדולה, חלק מהאנשים אוהבים להישאר יותר זמן באזור המוכר והבטוח, חלק מהאנשים אוהבים לצאת יותר מהר אה, לאזורים חדשים. מה גורם לאנשים לצאת אה, יותר מוקדם? מה גורם לאנשים להישאר יותר מאוחר? זה נראה שאלה מאוד מאוד ספציפית וקטנה ששייכת לעולם של אה, תנועה משותפת, של אלתור משותף במעבדה. אבל אם נרחיב את המבט, אם נעשה זום אאוט שנייה, תחשבו על ארגונים. תחשבו על ארגון שמייצר אה, מצלמות ויודע שמצלמות עובדות טוב בפילם. והוא מומחה. בפיתוח הפילם, במכירת המצלמות, ובשנות ה-70 המהנדסים שלו מפתחים טכנולוגיה אחרת לגמרי. מצלמה דיגיטלית, מצלמה שעובדת במחשב. אתם יכולים לנחש למי אני מתכוון, חברת קודקס בשנות ה-70 מפתחת את המצלמה הדיגיטלית, ו-15 שנה, 20 שנה אחר כך כמעט פושטת את הרגל עד שהיא ממציאה את עצמה מחדש בגלל הצילום הדיגיטלי. הדוגמה הזאת באה מהתיאוריה אולי הכי ידועה בעולם החדשנות הטכנולוגית, תיאוריה שנקראת Innovators Dilemma, דילמת הממציא של קלייטון קריסטנסן שסיפר או הראה לנו איך ארגונים טובים, כנראה גם אנשים מוצלחים הרבה פעמים, לא מגלים משהו חדש, לא עוברים לשלב חדש של גילוי ומיצוי, אלא נתקעים בשלב המיצוי הקודם לא בגלל שהם אה, מטופשים, לא בגלל שהם פחדנים, אלא בגלל שהם טובים מדי. קודק היו טובים מדי, הם הכירו יותר מדי את השוק שלהם, הם הבינו בדיוק מה צריך לעשות ואיך עובדים עם פילם והם לא יכלו לדמיין לעצמם שצריך לעשות את המעבר הזה. אז מה למדנו? שלכל אחד מאיתנו יש את היכולת ליצור, לכל אחד מאיתנו יש יכולת לעשות את הקפיצה היצירתית, אבל הרבה פעמים גם מסיבות טובות אנחנו נתקעים יותר מדי בשלב המיצוי הנוכחי וכל אחד מכם שהוא מנהל או הורה או מורה וחושב לפעמים על השאלה, לא איך הוא יכול ליצור דברים חדשים, איך הוא יכול להיכנס לחוויה המופלאה הזאת של הזרימה, של הפלואו, אלא איך הוא יכול לגרום לאנשים אחרים, עובדים ש... עובדות שלו, עובדים שלו, ילדים שלו. הנה עצה מאוד מאוד פרקטית. המחקר מציע שכל אחד צריך איזושהי מסגרת בשביל תהליך יצירתי. אני אוהב לקרוא למסגרת הזאת מגרש המשחקים. קצת מה שמחזיר אותנו להיות ילדים. מגרש המשחקים, מצד אחד יש לו גבולות מאוד מאוד ברורים, בתוכו אפשר ליצור להיות חופשיים. אבל אולי מה שאנחנו מגלים בשנים האחרונות זה שהגודל של מגרש המשחקים הזה מאוד משתנה בין אדם לאדם. יש אנשים שצריכים הרבה מסגרת, הרבה בהירות. אם הם עובדים שלכן, אתם צריכות להגיד להם בצורה מאוד מאוד ברורה מה המשימות ובתוך העולם הזה אפשר ליצור. ויש אנשים שהמסגרת הצרה מדי מקסחת אותם. אם אתם עושים להם ניהול יתר, מיקרו-מנג'מנט, mic הרגתם אותם. להם אתם צריכים לתת יותר חופש, יותר אוטונומיה. והטרייד אוף uh, הזה בין מסגרת קטנה למסגרת גדולה, גם ברמה האישית, גם ברמת צוות וגם ברמת הארגון, הוא שאלה לא פשוטה, ואנחנו מנסים בשנים הקרובות להבין יותר טוב מה צריך לתת לכל אדם, לכל אישה, לכל מנהל, בשביל לעזור לאנשים להגיע, לגלות, למצות, אבל גם לעזוב בזמן הנכון.